חומרים מסוכנים נמצאים סביבנו בשימוש נרחב בתעשייה, במסחר, בחקלאות ובמרחב הציבורי. באזורים אלו קיימת סכנה של התרחשות דלקה, פיצוץ, שפך, דליפה או פיזור של חומר מסוכן. בעת התרחשות אירוע כזה קיימת סכנת חיים ממשית. אם יש לכם חשד להתרחשות אירוע כזה בקרבתכם, התקשרו מיידית למוקדי החירום של המשטרה ושל כבאות והצלה. פעלו על פי הנחיות גופי החירום במדויק ובמהירות. אם קיבלתם הנחיה מגופי החירום על הסתגרות עקב התפזרות חומרים מסוכנים באזורכם, יש לפעול כך. אם אתם שוהים במבנה, ייכנסו לחדר פנימי בתוך הבית. סגרו את הדלתות ואת החלונות למניעת כניסת החומר. הניחו בד רטוב על פתחי החדר, קבעו באופן מיידי את מיזוג האוויר, ודאו כי קיימים אמצעי תקשורת, דרכם תוכלו להתעדכן בהנחיות מצילות חיים. יש להישאר סגורים בחדר עד לקבלתן של הנחיות רשמיות מנציגי גופי החירום או הרשות המקומית. הנחיות לפינוי. אם קיבלתם הנחיה מגופי החירום על פינוי מאזור שהתפזר בו חומר מסוכן, יש לפעול כך. התפנו מהמבנה בו אתם שוהים באופן מיידי. ראו שכל בני הבית נמצאים איתכם. הודיעו לרשויות החירום על אנשים עם מוגבלויות ועל שכנים עריריים ומבוגרים, הם מתקשים להתפנות בעצמם. אין לגעת בחומר המסוכן שהתפזר. אם אתם נמצאים ברכבכם, סיגרו את חלונות הרכב, אפעילו את כפתור סירקולציית האוויר הפנימית בו, והתרחקו במהירות מהאזור המאוים. אם אתם שוהים במרחב הפתוח, התרחקו מיידית מאזור הסכנה, תוך כיסוי הפה והאף בבד או במסכה. השאירו טלפון נייד זמין להודעות. האזינו להוראות ולהנחיות המתפרסמות באמצעי התקשורת, באמצעי הכריזה של השוטרים ובמוקדי השליטה והמידע הרשמיים. שימו לב, אל תתעכבו לטובת צילום האירוע. אתם עלולים להיפגע. זכרו, הקפדה על ההנחיות מציל חיים.